יש מזמור שקוראים אותו בחנוכה אחרי כל הדלקת נר, מה קוראים? לא, יש מזמור, מזמור בתהילים שאנחנו קוראים. איזה מזמור? קוראים אותו גם במוצאי שבת. איזה מזמור זה? איזה לא, זה קוראים... תאכל כפרה עליך, תאכל, תתענה כפרה עליך. יושב בסתר עליון בצל שדי. הלאה, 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 מי מכיר את המזמור? איזה אות אין במזמור הזה? יש אות אחת בכל המזמור הזה, שקוראים אותו מוצאי שבתות וקוראים אותו בחנוכה, יש סגולה לקרוא אותו שבע פעמים. רבותינו אומרים, מי שקורא אותו שבע פעמים בחנוכה, מי שקורא אותו שבע פעמים בכל יום בחנוכה, כל יום, שבע פעמים, מובטח לו, מובטח לו, שלא ימות מיתה משונה, לא תאונת דרכים, לא כלום. מיתה משונה לא ימות. מזמור יושב בסתר עליון. איזה אות אין שם. איזה גאונות התורה שלנו. אין שם את האות זין. כי משה רבנו עלה לקבל תורה בלי כלי זין. משה רבנו מול כל השטנים וכל המלאכים וכל השדים עלה עם תפילה בלי כלי זין. בלי כלים. לכן אומרת התורה, מזמור יושב בסתר עליון, מי שקורא אותו שבע פעמים בחנוכה, מובטח לו שלא יפגע בו מיתה משונה. איזה דברים יש בחנוכה? איזה חידושים יש לחנוכה? רק לשבת ללמוד, רק לשבת להתענג על החג שלנו. רק לשבת ולהתענג, איזה קדושה יש בימים האלה. כמה, השתבח שם הולד, אני אומר לכם, אנחנו, כמה אנחנו פעמים מפספסים בזה שאנחנו עוד יום חיים בלי הקדוש ברוך הוא חס שלום. עוד יום חיים בלי הקדושה של השם.